המתקן שלנו הוא מתקן בשימוש עצמאי לחלוטין, ללא צורך במלווה או מבוגר אחראי. זה בעצם מגלשה שהיא מגלשה מונגשת לכיסא גלגלים, שיכולים להשתמש בה עד 3 משתמשים, והם יכולים להתגלש ביחד. אם יש לצורך העניין 2 אחים, שאחד עם כיסא גלגלים ואחד בלי, אז היום הם יכולים ללכת לפארק ולשחק ביחד כמו כל הילדים. ועוד יותר מזה, במידה ויש הורה שהוא על כיסא גלגלים והוא רוצה בעצמו לשחק עם הילד שלו, שזה משהו שבכלל לא קיים בעולם, אז זו ההזדמנות באמת לעשות את זה. אחת החוויות הזכורות לילדים הם מגני שעשועים, ואנחנו בעצם רצינו לתת לילדים עם מוגבלויות את החוויה ואת השיתוף. מכללת SC מאוד מעודדת פרויקט בזווית חברתית, וזה עוד יותר דרבן אותנו לבחור את הפרויקט הזה של מתקן נגיש. בגלל שאנחנו לומדות הנדסה וזה תחום שלא הרבה נשים לומדות אותו, אז מאוד רצינו בעצם לייצר איזושהי מודעות לתחום ההנדסה.